יהדות והורות, סוכריה לשבת, פרשת מטות מסעי, עיר מקלט. השבת אנחנו מסיימים את חומש במדבר בצמד פרשות שחותמות את החומש, מטות מסעי. לפעמים נראה שאין קשר בין הנושאים שמובאים בפרשה. זו בעצם הזמנה בשבילנו לחפור טיפה יותר לעומק ולהיחשף למהות הפנימית של התורה. פרשת מסעי פותחת עם רשימת מכולת מפורטת של כל 42 המסעות שעשו בני ישראל מצאתם מארץ מצרים, ואחריה בני ישראל מצווים לגרש את שיבת האויבים שבארץ ישראל, או שהקדוש ברוך הוא יגרש אותם מן הארץ. כתוב, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסכים בעיניכם ולצנינים בצדכם וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. אחרי תיאור הגבולות של ארץ ישראל, הקצאת הנחלות לשבטים והוראות נוספות לגבי תכנון יהודי של שטחי ערי המגורים, מגיע הציווי לבנות 6 ערי מקלט. כתוב, והקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שם הרוצח מכה נפש בשגגה. כל אדם שרצח אדם אחר, בין אם בכוונה או בשגיאה, יכול להימלט לעיר המקלט כדי להינצל מנקמת בני משפחת הנרצח עד שישפט על ידי הסנהדרין. נשאלת השאלה, מה הקשר? מה הקשר בין המסעות, גירוש עמי כנען ותיאור ההתיישבות בארץ ישראל לערי המקלט? ולמה דווקא עכשיו שמה התורה דגש על האיסור לרצוח, דבר שכבר בעבר הודגש ואפילו קיבל מקום של כבוד בעשרת הדיברות? בספרו פרשה בקטנה מביא הרב דוד סתיו הסבר מעניין, וכך הוא כותב. דומה שלימוד רב חשיבות מלמדת אותנו התורה בפסוקים האלה. הכניסה לארץ ישראל תהיה מלווה במלחמות גדולות, ואלה יוצרות באופן טבעי מעין זילות של חיי אדם. הלוחמים מתרגלים למראות הקשים, והדבר עלול להצמיח בחברה מחשבת עיוויים, כאילו אובדן חיי אדם אינו נורא כל כך. שהרי כבר היו דברים מעולם, וכבר ראינו את המוות בעינינו פעם אחר פעם. דווקא משום כך מבקשת התורה לחזור ולהזהיר על ערכם של חיי אדם. ובכל הנוגע לרשלנות ושגגה, שם לכאורה עומדת לו לאדם הטענה, לא התכוונתי, טעיתי. דווקא מפני שטענה זו היא כל כך אנושית ומובנת, יש צורך להיערך אליה ולמנוע ממנה לחלחל לתוכנו, ולמוס ולרמוס את כבודם וחשיבותם של חיי אדם. מי שידע כי הוא עתיד לעמוד לפני משפחה שקולה, שרשלנותו שלו גרמה לסבל נוראי שאין לו קץ, יחשוב פעמיים. עד כאן הציטוט. התורה בעצם מלמדת אותנו שלחשיפה למציאות אלימה יש לא רק השפעה חזקה עלינו, אלא השפעה הרסנית בכלל. היא גורמת לנו לפתח סבילות, עמידות, לאלימות. סבילות לחיי אדם, לקדושתם של חיי אדם. הנשמה לא יודעת להבדיל בין סרט למציאות, היא מזדעזעת בכל פעם מחדש. וכדי להגן עליה, כדי שאפשר יהיה לשרוד מציאות שכזאת, הגוף מפעיל מנגנון שמפחית את עוצמת ההשפעה שלה, של המציאות עלינו. במילים אחרות, מתרגלים לצערנו. וזה היום ונורא, כי אז מפתחים חס וחלילה עמידות לצער ולכאב של בני אדם אחרים. נכון שיש גם יתרונות לסרטי מלחמה ומשחקי וידאו מלחמתיים, כי הם מסייעים בפירוק אגרסיות, אבל הם בעיקר מקהים את הנפש. כי כמה כבר אפשר להזדעזע מדמות שיורים בה והיא מוטלת שוטטת דם? באיזשהו שלב זה הופך להיות רגיל. יש כאלה שמאוד אוהבים סרטי אימה למשל, הם יושבים ורואים מישהו בורח בבעתה ממשהו שמאוד מפחיד אותו, והם יושבים מתגלגלים מצחוק. זה מצחיק אותם. עד לשם מגיעה הסבילות. ההתרגלות, העמידות, ומזה מזהירה אותנו התורה, מזה צריך להיזהר. זה כל כך כל כך מסוכן כשכאב של מישהו אחר נעשה יותר נוח. אנחנו מסיימים את חומש במדבר, חזק חזק ונתחזק. שבת שלום וראש חודש מנחם אב מבורך.